זה יהיה לחינותי מראש לכל מרכז שולחן, יש פה גם את הסירופ סוכר וגם את הסירופ. ומומלץ תפוח ירוק, כי בעצם תאילנד האיזון טעמים הוא חמוץ, מתוק, מלוח, חריף, מי שרוצה חריף, פה אנחנו נזרים עם נדב, בתוכנית ישרה שרף את כולם. עכשיו אנחנו למודי סדנאות, אתם הסדנה השלישית, הצ'ילי פה מאוד מאוד חריף. כן. כתוב רבע כפית, פחות. תשימו טיפה עם היד. פחות, ממש. ולא לשאול את נדב אם זה מספיק, לשאול אותי. בסדר, אתמול מישהו הלך, נכנס פנימה, בכה וחזר. אז בעצם התפוחים הם חמוצים, הלימון גם טיפה, הסוכר מתוק, ובעצם אנחנו נבנה את כל האיזון טעמים, ואתם תראו בסוף איזה סלט טרי ופרש יש לכם, שהכי קל להכין בבית לאורחים, יעופו על זה, ממש נחמד. סירופ סוכר תחילת שבוע, מיץ תפוחים יומיים לפני, את הרוטב אפשר גם יום לפני או באותו יום. אז אני אגיד, פה יש לכם קערות ריקות עם כפית זה לרוטב, אנחנו נרצה שזה יישב וקצת יקבל טעמים, ויש לזוג או לשלישייה קערה, ששם אנחנו בעצם נרכיב את מרכיבי הסלט, היתריות אורז והירקות. אז בואו נתחיל, יש לכם את ההוראות, החומרים, אנחנו פה, נדב יראה לכם גם את החיתוכים. כן, יפה שלי. תודה רבה.